בסרטון הבא נדגים כיצד להשתמש במנוף חשמלי של יד שרה בצורה הטובה והבטוחה ביותר. בואו נתחיל. ברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו. ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. המנוף מיועד להעברת מטופל ממקום למקום, וניתן גם לחבר למנוף ערכת העמדה. לפני שנתחיל, חשוב להבהיר. הוראות השימוש במנוף ובארסל יינתנו אך ורק על ידי פיזיותרפיסט מוסמך. בסרטון זה נשים דגש על אופן התפעול הטכני של המכשיר, ועל פתרון תקלות שעלולות להיווצר במהלך השימוש. והנה הוראות השימוש במנוף. במצב רגיל, המנוף דלוק ומוכן לשימוש. במידה ולא, נדליק את המנוף באמצעות סיבוב הפקק האדום בכיוון החץ. המנוף יידלק. שימו לב, ישנם דגמים של מנופים בהם הפקק האדום נמצא בצד. בשלב הבא, נעלה או נוריד את החולה באמצעות לחיצה על החיצים שבשלט. בתחתית המנוף ישנו פדל להרחבת רגלי המנוף. נשתמש בפדל באמצעות לחיצה על צידו הימני, במידה ונרצה להושיב את המטופל בקורסה או בכיסא גלגלים. כמו כן, ניתן גם להשתמש במעצור הגלגלים. חשוב מאוד, בזמן ששקע הטעינה בחשמל הוא מחובר למנוף, המנוף לא יעבוד. יש להטעין את המנוף 4 שעות באמצעות חיבור הכבל לכאן. דבר נוסף, יש להטעין את המנוף רק בזמן שהמכשיר דולק, כלומר כשהכפתור האדום בחוץ. במידה והמנוף אינו עולה או יורד, נבדוק את הדברים הבאים. נבדוק שהפקק האדום בחוץ באמצעות חצי סיבוב בכיוון החץ. נהדק את כבל השלט לגוף הפיקוד. ברוב המנופים ניתן ללחוץ בגוף הפיקוד על הכפתור לירידת המנוף. המיקום של הכפתור נמצא בחזית ומיקומו המדויק משתנה לפי דגם המנוף. במידה וכל זה לא הצליח, ניתן להוריד בצורה מכנית את החולה באמצעות משיכה כלפי מטה וסיבוב ימינה של הטבעת האדומה הנמצאת מעל המנוע. בדגמים מסוימים ניתן לסובב את החלק העליון של המנוע לצד ימין ולהזמין שירות טכנאי דרך מוקד יד שרה בטלפון כוכבית 6444 בברכת החלמה מהירה. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית. Thank you.